Orthodox Jews practice a strict interpretation of the Torah laws, which they believe are eternal and unalterable. Leviticus 18:22 is the verse in the Torah that, according to common interpretations, prohibits male homosexual intercourse. Ron Yosef is a rabbi in an Orthodox community in the Israeli city of Netanya. In August 2009, Rabbi Ron came out in the open about being a homosexual. יש אנשים בקהילה שלקחו את זה מאוד קשה. פנו לרבנים לשאול אותם אם זה בסדר, אם זה לא בסדר, אם אני יכול להמשיך בתפקיד, אם לא. חלק הביע תמיכה והבנה ונתן עידוד. זה בעיקר בא מהדור הצעיר. אז בעצם התרחב כאן המעגל של השיח. זה כבר לא משהו שאפשר להתעלם ממנו. Nearly a quarter of Israel's Jewish population practice Orthodox Judaism. Around the world, there are hundreds of thousands more Orthodox Jews. In this very conservative society, one Leviticus verse was enough to make homosexuality a social taboo. נכון, התורה וההלכה אוסרת באיסור גמור משכב זכור. להומוסקסואליטי, כל החיים, בטח בהקשר המיני, הם מה שנקרא חיים אפורים. וכל עוד בטח אין פסיקה של תלמידי חכמים, ואין התעסקות בנושא הזה, ואין תשובות חד משמעיות, אז מי אני הקטן שייתן תשובות לאנשים? Unlike others who stay in the closet, Rabbi Ron has placed his personal life in the public spotlight. He has taken the topic of religious gays out of the closet by exposing the inner conflict he is living through as an Orthodox homosexual. זה מאוד קשה לחיות ללא חיי מין. אבל גם אדם הטרוסקסואל דתי הוא לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה, כי הקדוש ברוך הוא נתן דרך מסוימת והוא מוביל את האנושות בדרך מסוימת. זה בעצם החלק העיקרי של האמונה של האדם. כלומר, אם אתה מאמין שיש בורא לעולם ויש מישהו שמנתב את הכל, והוא מה שנקרא נתן הוראות יצרן, אז אתה חייב לדבוק בהוראות יצרן גם אם זה קשה לך. In 2008, when he was still in the closet, Rabbi Ron created Israel's first organization for Orthodox homosexuals, called HOD. המטרות שלנו מבחינת ארגון HOD זה הובלת שיח ציבורי, הלכתי וחברתי, מתן מענה ואוזן קשבת, תמיכה וייעוץ ראשוני לקשת רחבה של הומואים דתיים מכל המגזרים. אני עדיין לצערי נתקל אומנם כבר פחות ופחות, אבל במושג הזה של אין בקהילה הדתית או חרדית הומואים. Today, HOD holds open meetings all around Israel and supports religious individuals who are in the coming out process. But most of the rabbis' volunteer work in HOD is dedicated to getting recognition to a new principles document that accepts the existence of Jewish religious homosexuals. מסמך העקרונות בא למצוא בעצם פתרון חברתי והלכתי לכל הנושא הזה של הומואים דתיים. וניסינו לבוא ולומר איך אפשר להתקיים בתוך עולם דתי, אורתודוקסי, ששומר על הגבולות, שמכיר בהלכה, שלא בא להתיר משהו שאסור. ואנחנו בעצם עושים פה פעולה של חינוך והסברה בתוך העולם הדתי, בקרב הרבנים. אני מאמין שהמסמך העקרונות הזה, בסופו של דבר, וככה אני באמת מקווה, שהוא יתקבל על ידי מה שנקרא גדולי הרבנים. Undercover as an energetic society changer, Rabbi Ron is also an individual. I asked him if he would like to get married one day. הצורך הוא צורך באהבה. כי לחיות חיים בבדידות זה דבר שהוא לא נכון והוא לא טוב. לא סתם נאמר לא טוב להיות האדם לבדו. עד היום הייתה אפס הכרה בהומו דתי. ובחיים שלו. ובקבלה שלו. צריך קודם כל להביא את זה למצב שבו תהיה הכרה. זה בעצם ביחיד. ברגע שיהיה הכרה והבנה, יהיה אפשר אולי לדבר על איך התייחסו לזוגיות חד מינית דתית.
After coming out of the closet, Ron Yosef continued to serve as a community rabbi in Netanya, but his principal document has so far been approved by only a few of the leading rabbis in Israel. He believes that in the future, homosexuals will be a normal part of the religious Jewish society. כל עוד דברים לא פוגעים בדרך שבורא עולם מצווה, אני לא רואה בעיה. עוד פעם, יש הרבה מאוד שאלות פה, וזה מה שהציבור הדתי והרבנים יצטרכו לתת עליהם מענה בזמן הקרוב.